ויש שתהיה לנסות אנשי התרמית והמצפונים הרעים, כשהם רואים זה ממהרים לסור מעבודת הבורא וחשים להתרצות אל אנשי הרשע וללמוד ממעשיהם, והתברר הנבר לאלוהים ויראה הנאמן בעבודתו בסובלו עד ששולטים בו ומביישין אותו, ויקבל שכר מהבורא יתעלה על זה, כמו שידעת מעניין אליהו עם איזבל וירמיהו עם מלכי דורו. זאת אומרת, יש פעמים, יש דתיים, יש חרדים, יש חסידים, שהם נקראים אנשי התרמית והמצפונים הרעים. כשהם רואים את זה שרשעים מצליחים, באנשי הפוליטיקה יש משרות ומחלקים ג'ובים וכל מיני דברים, הם ממהרים לסור מעבודת הבורא, עוזבים את בית המדרש והכל, אומר עזוב, מפה לא יצא חר, אני הולך עכשיו, אני עוזר, אני נהג, אני זה, אני פה, אני שם, אני הולך, עושה עסקים, ופה ושם אני פותח כך וכך, ועושה כך וכך, וחשים אפילו להתרצות אל אנשי הרשע, וגם ללמוד ממעשיהם, כמו שאתם רואים, חרדים, יועצים לביבי, יועצים לבנט, יועצים לג'דתי, יועצים לכולם. או כתבים בעיתונים של חילונים, או כל מיני דברים כאלה, או באתרים של משומדים, או ברדיואים כאלה ואחרים. זאת אומרת, אלה אנשי התרמית והמצפונים הרעים. כשהם רואים את זה שהרשעים מצליחים, ממהרים לסור מעבודת הבורא, וככה מנסה אותם הקדוש ברוך הוא להוציא לפועל את מה שיש בליבם, והם חשים להתרצות על אנשי הרשע ללמוד ממעשיהם, והתברר הנבר לאלוהים, מישהו בר לבב הוא ישר עם השם, ויראה הנאמן בעבודתו של הקדוש ברוך הוא, שהוא מוכן לסבול בעת ששולטים בו הרשעים, ומביישים אותו, והוא כפוף להם, והוא כמעיין הנרפס, הוא יקבל אבל על זה שכר מהבורא יתעלה בזכות הרשעים האלה. למה? שהוא לא התפתה כמו אנשי התרמית והמצפונים הרעים. אז הרשעים הם גורם של בחינה ובדיקה לבדוק מי לא מתפתה אחריהם, ולי לא לומד ממעשה, הוא אומר, אתה רואה בשביל מה אני אלמד? יותר טוב לי שאני אלכה ככה. אם הם מקבלים ככה, מה אני אדור לא מקבל את זה ככה? אז הוא אומר, כמו שהבנת, מעניין אליהו עם איזבל. כי איזבל הייתה זבל. והיא, כן, והיא הייתה רודפת את הנביאים והורגת אותם, רצחנית הייתה, רוצחת. ואחב בעלה היה סתום כמוה. והם אמרו לאליהו הנביא שהוא עוכר ישראל. מבזים אותו, משפילים אותו, הצדיק, הקנאי לאלוקים, המלאך, האדם שהפך להיות מלאך, אומרים עליו עוכר ישראל. נו, והוא סבל את כל הבושות והביזיונות, והוא נרדף וברח מהם, וכו' וכו' וכו'. נו, אבל השם שלם לא על זה. המלאך, לא זיכרונו לברכה אליהו, זכור לטוב. זכור לטוב, הוא חי. חי. איפה הרשעים האלה? בגהני גהנום. בצוער אותה אחת. עד עכשיו. ועד בכלל. והוא טס לו מברית לברית, מפה לשם. נו. אז היה משתלם, אולי משתלם. זהו. אז בשביל זה יש רשעים, והרשעים הם הקנה מידה לבדוק את אנשי התרמית והמצפונים הרעים, ואת הברי לבב, אלה שהם נאמנים לקדוש ברוך הוא בעבודתו. אז ראינו עוד כמה טעמים, למה הרשעים יכולים להסגות חיל, שיהיה להם כסף, יהיה להם טוב, יהיה להם כל זה. כל זה מהסיבות שלמדנו. למה צדיקים נבחנים? ולמה רשעים מצליחים?